המרכז הרפואי שערי צדק. שמו מעיד על מהותו. מרכז המעניק מענה רפואי לכל דורש, ללא הבדל דת, גזע ולאום. שערים של צדק. 110 שנים מספק המרכז הרפואי שירותי רפואה ברמה הגבוהה ביותר, לרווחת תושבי ירושלים והסביבה. סיפורו של בית החולים שערי צדק מתחיל בשנת 1902. שעריו נפתחים על ידי דוקטור משה ולך. בבית החולים שהקים ולך 20 מיטות אשפוז, ואף על פי כן הוא המשוכלל והמודרני בכל הסביבה. דמותו של ולך היא קוד דומיננטית, עד כדי כך, שהציבור הירושלמי במשך תקופה ארוכה קינה את בית החולים בשם בית החולים ולך. תעיד על כך העובדה שוולך עצמו נסע את צרור מפתחות בית החולים תמיד, ואת כל הדלתות שלו נעל בעצמו. בשנת 1916 הגיע לבית החולים זלמה מאיר, שווסטר זלמה, האחות המוסמכת הראשונה בישראל. היא העניקה צביון מיוחד במינו לבית החולים, ונתנה הרגשה של קשר אישי לכל חולה. בית החולים בו נפטרה ימים ספורים לפני יום הולדתה המאה, היה כל עולמה. היא הוכתרה על ידי כתב העת היוקרתי טיים, כמלאך עלי אדמות. 1917, הטורקים מעבירים את המנדט על פלסטינה לידי הבריטים. המיתוס ההיסטורי מתאר את חצר בית החולים כמקום בו התקיים הטקס. ב-1947, ערב מלחמת השחרור וקום מדינת ישראל, הגיע לבית החולים דוקטור פלק שלזינגר, חלוץ בתחום האתיקה הרפואית המבוססת על ההלכה. הוא ניהל את המוסד במשך שני עשורים היסטוריים, ועל שמו הוקם מכון שלזינגר לאתיקה רפואית, המשמש רופאים מכל העולם. רגעי השיא בהיסטוריה של בית החולים שלובים ברגעים ההיסטוריים של המדינה. ב-1967, פרוץ מלחמת ששת הימים, ירושלים נמצאת בלב המערכה. בגזי אויב נוחתים בכל רחבי העיר, ואפילו גג בית החולים סופג פגיעה ישירה. פצועים רבים מפונים אל בית החולים, הישר מהקרבות שמתנהלים ברחובות העיר. מלחמת יום הכיפורים, בית החולים קולט פצועים ונפגעים רבים, הישר מהקרבות הקשים שהתנהלו בצפון ובדרום. לאחר פטירתו של דוקטור שלזינגר, מונה פרופסור דוד מאיר, יליד ארצות הברית, למנהלו השלישי של בית החולים. פרופסור דוד מאיר הביא איתו ניסיון בינלאומי בתחום הפתולוגיה, והטמיע סגנון ניהול חדש בבית החולים, שמקורו במקום הולדתו. הוא היה הכוח המניע בפרויקט הבנייה הגדול של מבנה בית החולים החדש, בפאתי שכונת בית וגן. בשנת 1985 נטל בית החולים חלק מרכזי באבחון ובמתן סעד רפואי לעולי אתיופיה, אשר הוצאו לארץ בחשאי במבצע משה. בשנת 1988 מונה מנהלו הרביעי של בית החולים שמכהן עד היום, פרופסור יונתן הלוי, מנהלו הצבר הראשון של שערי צדק. כמנהל, מוביל פרופסור הלוי תנופה עצומה בהתפתחותו של בית החולים, ומספר רב של מחלקות ושירותים נפתחו ביוזמתו. 1991, מלחמת המפרץ הראשונה, טילים נופלים ברחובות הערים. מסכות האבא הופכות לחלק מהתודעה הישראלית, שערי צדק בכוננות ללוחמה כימית. פריצת האינטיפאדה בספטמבר 2000 הובילה לעלייה ניכרת בפיגועי הטרור ברחובות הבירה. כ-40% מהנפגעים מטופלים בשערי צדק. בית החולים מכריז על מצב חירום. בעוד הצוות מטפל בבהילות בעשרות הפצועים שזרמו מזירת אחד הפיגועים, ספג בית החולים אבדה קשה עם היוודע דבר הרצחם בפיגוע של מנהל חדר המיון בבית החולים, הדוקטור דוד אפלבאום זכרו לברכה, וביתו נווה זכרה לברכה, שהייתה אמורה להינסה ביום למחרת. רגעי העצב ורגעי השמחה שלובים בהיסטוריה של עמנו, כמו גם בהיסטוריה של המרכז הרפואי, שערי צדק. מינקות ועד סיבה, שערי צדק הוא הבית הרפואי של כולנו. על אף חידושי הטכנולוגיה, המהווים היום חלק אינטגרלי ממערך הטיפול הרפואי. לא נטשנו את המסורת והאתוס המעמידים את האדם החולה במרכז.
במהלך 110 שנות פעילות מפוארת, שערי צדק מזוהה כחלק בלתי נפרד מהעיר ירושלים, ותקוותנו שנמשיך להוות קרן אור לעירנו, למדינת ישראל ולעולם כולו.